היום אני רוצה לשתף אתכם את מה שלמדתי מהקשיים הנוראיים שעברתי בחיי. שמי צ'סק מדין, ופה בצ'אנל שלי ביוטיוב אני משתפת אתכם עם הצופים ועם המנויים שלי את הלקחים שלמדתי בחיי, את הטיפים שלמדתי בחיי. כן, אני טרנסג'נדרית ולמדתי לקחים חיובים וחיוניים בחיי. מזכירה לכם שוב, שמי שעושה אצלי מנוי ומספר המאה יקבל ממני מתנה חינם, משלוח חינם בכל העולם חינם. חינם אין כסף. מנוי מספר המאה. טוב, בואו נקפוץ לסיפור, לעומקו של העניין. אתם יודעים שיש אנשים בעולם, הרבה אנשים בעולם, שמנסים לשלוט על מצב שאין להם אפשרות לשלוט עליו. מנסים ומתקשים וסובלים ועוברים קשיים בגלל זה. אני פעם הייתי אחד כזאת. היום אני כבר לא. למדתי לקחים. למדתי ורציתי ואני רוצה לשתף איתכם את מה שאני למדתי. היום אני אעשה את זה. היום אני אכנס לעומקו של העניין. תחגרו את החגורות ותיסעו איתי לנסיעה של היום. טוב, נתחיל עם הסיפור שלי. באוקטובר 2015 קיבלתי אימייל מאחד, לא אזכיר את שמו. הוא שלח לי אימייל ופשוט נכנסתי לטראומה. טראומה אמיתי ועמוקה. הבחור הזה איים עליי עם איומים רציניים. הוא אמר לי שהוא יחסל אותי. הפנמתי את זה ולקחתי את זה ללב. התקשרתי למשטרה, הם אמרו לי, לא מעניין אותנו. כן, קשה, לא מעניין אותנו. קחי את זה וביי ביי. הרגשתי עמומה, מה אני עושה פה? אני זוכרת שנכנסתי לשוק, והרגשתי שיהיה לי עוד מעט התעלפות והתקפת לב. כך הרגשתי אז, אני זוכרת את זה כמו היום. נכנסתי לטראומה, לפאניקה. היום אני מסתכלת אחורה ואני אומרת לעצמי, מה? מה יש? הוא עשה לך משהו בסוף? הוא לא עשה לך, הוא רק איים עלייך, כן? הוא רק איים עלייך, אז מה? יכולתי לשלוט על עצמי אז, לו הייתי יודעת את המשך של הסיפור. לו הייתי יודעת שאלף המשטרה רק יצחק עליי, כן? טוב, הם לא צחקו עליי, הם באו לה לבקר וניסו להרגיע אותי, אבל הם לא מוכנים לעשות כלום. אז א', למדתי שהמשטרה לא יעזור לי בכזה מצב, וב', צריך להתאקלם. צריך להתרגל לזה ולהתאקלם לזה. אז הצטרכתי להתאקלם ולהתרגל לכזה מצב, וזה לא היה המצב הראשון כזה. היו לי עוד מצבים כאלה של אנשים שאימו לחסל אותי. והמשטרה אמר לי אז, ג'סיקה, מי שמאיים לחסל אותך הוא כמו כלב נובח. הוא לא יעשה לך כלום. תירגעי, אף אחד לא יעשה לך כלום. מי שרוצה לעשות לך, אם אנחנו נרגיש ונדע, אנחנו נדע מתי שהוא רוצה לפגוע בך. ככה הם אמרו לי אז, בסדר, התרגלתי לזה, עם ההמשך התרגלתי לזה, וכשקיבלתי כאלו אימיילים, לא עניתי, לא הגבתי בכלל. ותקלמתי למצב, בהמשך התאקלמתי, ותרגלתי למצב שאני פשוט לא צריכה לענות ולהגיב, זה לא קשור אליי. למדתי לקח, למדתי משהו מאוד חיובי בחיי. שאני יכולה לשלוט על מצבי,
אני יכולה לשלוט על התגובה שלי. אף אחד אחר אינו יכול לשלוט על התגובה שלי. אף אחד אחר אינו יכול לשלוט על איך שאני ארגיש. יכול להיות שהוא ישלוט על האגו שלו שהוא זרק עליי איום, כן? אבל אני יכולה לשלוט על אי ענייה לאיום של האחר. אתם יודעים כמה פעמים שקיבלתי אימיילים ולצערי הרב עניתי, קפצתי על האפשרות ומיד עניתי ושמתי לב עם ההמשך שאם סותמים את הפה, אם לא עונים, זה הרבה יותר מלמד לאחר את הלקח שהוא צריך ללמוד. כן, אנשים ששלחו לי אימיילים כדי להקנית אותי וכדי להציק לי, הם עשו זה רק להקנית, להציק ולאיים. עם הזמן, גם לזה לקח לי זמן, לא תמיד באו, כאילו, דיברתי על האימיילים שקיבלתי עד אוקטובר של אנשים שניסו לאיים עליי, דווקא להוא שאיים עליי, שהוא יחסל אותי, לא עניתי אז, אבל בהמשך של הסיפור, כבר בשנה הלועזי הבא, זה היה כבר בינואר 2016, כשקיבלתי כאילו אימיילים, אני כבר לא עניתי להם. לפעמים כן עניתי, אבל לאיומים כבר לא עניתי. אבל המשכתי לענות לאימיילים של אנשים שבאו לקנית אותי. ובאו להכניס בי ולכנס בי עם, כדי להיכנס לגופי לתחת אורי. אנשים שניסו לכנס לתחת אורי, כמו שאומרים. לנוע תחת אורי, כמו שאומרים. ועניתי אז. עניתי ועניתי, לא למדתי את הלקח. עד שעם הזמן למדתי שלקחת את השליטה ולשנות את המצב מתגובה שזה סיפוק של הבן אדם שמקנית לאי תגובה, זה הרבה יותר מועיל. הוא מרגיש, אני כבר מדבר פה להכיר, לא כדאי לי. ואני כבר מרגישה שאני שולטת, אני שולטת על מצבי. זה המסר שלי היום. אתם יודעים שהיו אנשים בחיי שהייתי מקנה בהם. הייתי מקנה בהם. הם מצליחים בדברים מסוימים ואני לא מצליחה בדברים מסוימים. אבל עם ההמשך של חיי למדתי שההצלחות שלהם הם לא ממש הצלחות. ומה שאני עברתי לימד אותי איך להתאקלם ולהסתגל למצבים קשים. אז זה לקח. לקחים, כמו שאני אומרת כשאני מתחילה פה כל סרטון, שאני למדתי לקחים בחיי ואני לומדת לקחים בחיי. כן, זה אחד מהלקחים שלמדתי. שלא כדאי לדמות את עצמכם לאחר. לא כדאי. בשביל מה לדמות את עצמכם לאחר? האחר הוא במצב שנראה כהצלחה, אבל אם תיכנס לעומקו של העניין, זה לא ממש הצלחה. ואת, שאתה, במצב, כן, מצב קשה מאוד, אבל למדת לקח עם הקשיים שלך, עם הקשיים שלך, ואת יכולה להשתמש, אתם יכולים להשתמש עם אותו לקח כדי לשפר מצבים אחרים. אני יודעת היום שאני יכולה להתאקלם למצבים הרבה יותר קשים מאחרים. אנשים שלא לא יודעים את הטראומה שאני עברתי, לא סבלו את זה ולא חיוו את זה על אורם, הם לא יכולים להתאקלם למצבים שאני יכולה להתאקלם בו. זה המציאות שלי. וזה הלקח שלמדתי מחיי. שיעור טוב, לא? זה המסר שלי היום. תשלטו ממה שאתם יכולים לשלוט ותנסו ללמוד כל הזמן ממה שאתם יכולים ללמוד. ולא להגיב, ולא לענות. וכשלפעמים, אם אתם לא עונים, זה הניצחון הכי מוחלט שיש. אם אהבתם את הסרטון, תעשו את הלייק,
ואם אתם עדיין לא מנויים אצלי בצ'אנל שלי, בבקשה ללחוץ על הכפתור סאבסקרייב, ללחוץ על הכפתור מנוי. בבקשה ובבקשה תרגישו חופשי לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם בסושיאל מדיה, ברשתות החברתיות. למה לא? בכיף, בכיף. תשתפו אותו ותמשיכו את הסיפור של הסגסוג ושל ההצלחה של ג'סיקה מדהים. להתראות בסרטון הבא, ומי שרוצה ליצור איתי קשר, אני אשאיר את הלינקים פה למטה. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו על הכפתור הלייק. להתראות בסרטון הבא.